טוב, לא רע. לא רע, אבל כאירס... שלום, אין. עושה גם סטארט רקורדינג אולי? כן. זה כן, זה מה שאני גם אני עושה, וזה... אז חברים, אולי פספסנו את המשחק הראשון בסטרים, אבל... כן, עידו. עכשיו אנחנו באמצע ההחלטה על המשחק השני. כן. אנחנו עכשיו באמצע המשחק השני, כי... אני פישלתי. בוא נראה את זה בטווין גיימס עכשיו. כן, אבל לא, בוא נראה אם זה עבד עכשיו, בטווין גיימס. היי, הנה, קול טרנזישן, ראית איזה קול טרנזישן? רגע, יש לסדר את השיער. לא נורא, אבל זה... אנשים באים לראות פה סמשי ברוז, הנה, נסוב טיפת הזה. יש עירות שניהם. אז מה חשבת על המשחק הזה, ביט? לאנשים שלא ראו. בוא תגיד להם, מה הם פספסו? הם פספסו עכשיו, היה פוקס נגד ריו, של קול גיא נגד עידו של ניטנדו. הם פספסו את ההצגה העצמית שלנו, שאמרתי הרי שלא שיחקתי 3 שנים. כן, לעדי נמצא פה מנצר, אולד סקול. זה המיין אינסינרור הכי טוב בעולם, או אי פעם. ביפ אוהב להגיד שאני הכי טוב בעולם, ואני בחיים לא אסתור אותו על כך, אבל בחיים לא ראיתי משחק אינסינרור. הוא אף פעם לא ראיתי אותו משחק רציני, אתה מבין? כל פעם שראיתי אותו משחק, הוא השתמש רק באחוז אחד מהכוח שלו. תקווה שאני לא אשתמש ב2. אוי, לא. זה... בוא נראה, מה... יש פה את מיק ווי... תודה רבה לך, מיק ווי. גם טוב לראות אותך שוב פעם. כן. שלום לכולם. כל החמש צופים. רגע, זה רץ בטוויץ', נכון? כן, זה רץ בטוויץ', לייב, הנה, זה נראה שהם עכשיו בוחרים איזה... כן, זה עם מודים. זה מה? זה סוויץ' עם מודים, אז זה אפשר לבחור איזה סאונדטרק שרוצים. סוויץ' עם מודים? כן, לא רוצה שיש מודים לזה. הוא עד כדי כך הולד סקול, חברים. אני עד כדי כך הולד סקול. כן. בזמן שלי הייתי לוקח, לא יודע, פיינל דסטיניישן, בלי מפה שעושה לי בחילות ברקע. כן, אבל... וזה מוזיקה חמודה. ואנחנו מתחילים משחק שני, ואנחנו פה ב-Animal Crossing. אנחנו ב... סמש... כן, זה סמשוויל, אין הסמשוויל. אפשר לראות עכשיו שעכשיו ארבעים. נכון? ככה אומרים את זה? כן. נראה שעידו של ניטנדו שם את הסמש בסמשוויל כאן. והוא שם את הניטנדו בעידו של ניטנדו. וקול גיא שם את הקול בגיא. ו... זה קולינג קארד של כל השוטוס. עכשיו, אני שיחרתי כל כך הרבה זמן דרגון בול ולא סמש, אני כבר לא יודע מה נחשב אופטימלי, אבל אני מניח שזה אחד מהם. אני מקווה שכל החמש צופים גם בבית עוד פעם צורכים את ליבם, שורי יוקן. ויכול להיות שזה יהיה סוף, לא, הוא ניסה לעשות את הטוף. מה אתה חושב, שככה הוא נותן לעצמו ליפול מהמפה? וואה, תקשיב. יש את הכוחות של האש, הוא יכול לעשות את זה. הוא הפיירפוקס. הוא גם הפיירפוקס והפיירוול, זה הוא הכל. אבל הוא שם עם הקוקונט. עכשיו תגיד לי, ביפ, בתור שחקן סמש יותר מודרני, האם זה פלוס המכת טעינה הזאת? אני יודע שאין באמת פלוס במשחק הזה. זה גם מה שאני ידעתי, ששחקתי את זה, למה שיחקתי אינסינרו? יש הכל מינוס, השאלה היא האם זה סייף או לא. Don't fact check me on that. הוא עשה פה את ההליקופטר. מי שמכיר אותי היה אומר, אולי זה מישהו בצ'אט? לא. הוא יודע שאני לא מאמין לפלוס ומינוס. אני רוצה שאתה תמיד פלוס אם אתה מאמין בזה. אנשים, frame data זה שקר. להיות מינוס, להיות פלוס, זה הכל מנטליות. נכון לגמרי. תעשו צ'אלנג' להכל. זה... יש העירות פה את איתו של ניטנדו. סטטיסטית? רגע, אז פה דוד... האם זה הרוג משחק? לא. הנה, מנסה את זה. כמעט תפס אותו בלג'אט, אתה מצטק, לא, 93, שורי יוקן! ועידו שניטנדו עשה גם שורי יוקן בחיים איתי. זה הפעם השנייה שהוא עושה שורי יוקן באותו מאץ'. חברים, יפה, יפה. זה פשוט עובד. כן, אם זה עובד, זה פשוט עובד. אז זה פלוס. כן. זה כמו של ברדוק מדרגון בול. כן.
אבל כמו שאמרנו, מה זה פלוס, מה זה מינוס. כן, הנה, זה היה קוטונזישן. שלום אנשים. עכשיו מתקועים למשחק הבא. כן. שיקרה מתישהו. רגע. אז בינתיים נראה לי שנגיד ביי? אני לא יודע. רגע, איך... מה עושים אחרי זה? איפה ה... איפה?